פנטזיה, משולב עם מדע בדיוני. הוא בעצם סיפור על נשמות מלאכיות שבאו להציל את העולם מכיליון. Z8 היא גיבורת הסיפור, ודרכה אנחנו מטיילים ועוברים הרפתקאות רבות. דרכה ויחד איתה. אני רוצה לקרוא לכם קטע קטן מהספר, כדי שתחוו את החוויה של האש המפעמת ב-ZY8. הרגעים הקסומים שאותם חוותה Z8 במחיצתו של נשר הופרעו. Z8 ראתה את הנשר מתכווץ מתחת לנוצות, ובעיניו הופיע פחד. היא הביטה מסביב. אולי יש ציידים, לא הייתה נפש חיה בחלקת האלוהים שלהם. Z8 ניסתה לתקשר עם הנשר טלפתית, אבל המוח שלו כמו היה חסום. היא ניסתה לתקשר מול הכוכב בין עיניו, אך היה שם מסך ולא הייתה לה אפשרות לחדור אליו. הוא היה שרוי בפאניקה, מה שסגר את כל ערוצי התקשורת מולו. מה גרם לכך? טעתה Z8. ואז היא הרגישה אותם. הם הקיפו אותם. היו שם 6 חוצנים. הם היו, איך לא, מתכתיים, בעלי עיניים גדולות, קרחים וגבוהים. Z8 הרגישה שהפחד משתלט עליה. מתי פחד משתלט? ניסתה להיזכר בתשובה שנתן לה מאסטר תלמיד. פחד משתלט כאשר אין לנו פתרון במערכת. Z8 חשה שזה מבחן הפחד הגדול ביותר שבו עמדה, שאם תפתור את הפחד הזה מחוצנים, היא תהיה משוחררת מכל סוג של פחד. היא הביטה פעם נוספת על הנשר וראתה אותו בקיפאון טוטלי, קרח עטוף נוצות. היא ראתה את החוצנים מתקדמים לעברו. הם כבר הקיפו אותו. היא ידעה שרק פתרון מהיר יציל אותו, וזה התפקיד שלה. זו המשימה שלה להציל את הנשמות הכלואות בתוך חיות. היא מצאה את עצמה שולחת את הקרן ממרכז העין השלישית שלה ונוגעת בצוואר כל חוצן בנפרד, כך שבאופן מיידי הם סובבו את ראשם כלפיה. היא ראתה את הנשר נדרך. מה אתם רוצים מאיתנו? שלחה מסר טלפתי אל המוח המתחתי שלהם. רגשות. ואיך אתם מתכוונים להשיג את הרגשות? שלחה Z8 מסר נוסף. נצמדים ללב או לכתר ושואבים את האנרגיה. אנחנו משתלטים על התודעה של האדם ושואבים ממנה. הנשר הוא לא אדם, אמרה Z8. למה בחרתם לגשת אליו ולא אליי? הוא אינו אדם. את צודקת. הוא אדם על. עכשיו תני לנו לעסוק במה שבאנו לעסוק ואל תפריעי לנו. באותו רגע הבינה Z8 שהם בכלל לא מעוניינים בה. כנראה הקומבינציות האנרגטיות שלה לא מספיק נשגבות. טוב, אבל האגו שלה מאוד נסגר. היא תראה להם כבר. היא התמקדה בפנימיות שלה הכי חזק שיכלה. נכנסה לתוך נקודת המהות המזוקקת שלה, ומתוכה שלחה תדר רב עוצמה ופיצלה אותו ל6 מוקדים. כאשר הלב שלה נפתח, ובמוח שלה מצטלצלת המנטרה. המבצע מאובטח, אין ממה לחשוש. באותו רגע החוצנים כמו נמוגו. הנשר הפיל בה והיה קשה לו להאמין. Z8 הצליחה לנתק את החוצנים מהשדה האנרגטי של הנשר. Z8 הצליחה להציל את החבר הראשון שלה בעולם. זהו, ואת ההמשך תקראו כבר בספר אש התנית.